فاز متسابق الألواح الشراعية الإسرائيلي شخر توباري بالمركز الثالث ونال الميدالية البرونزية بنتيجة 58 نقطة في سباق الألواح الشراعية للرجال الذي جرى بعد ظهر اليوم من خلال أولمبيادة بكين 2008. ألو إيما ما بسادر الكل بسادر الكل متيان سوف سوف زي نجمار ها؟ ככה, המצלמה אחי, המצלמה. אמא תראו אותה בבית. אני לא שומע כל כך. נדבר בחוף, נדבר בחוף. ביי, אמא. ביי. ביי. בוא, אח שלי, בוא, תעלה, בוא. חבר'ה, תן לשיקה, אחי, תן. רגע. כן, סוף סוף זה נגמר, אני שמח, ירדה לי אבן כזאת גדולה מהלב ו... ויש מדליה, אתה מבין? ויש מדליה, כן, שמח מאוד ו... כיף חיים, עכשיו אפשר לשמוח ידעת? האמנתי בעצמי, האמנתי בעצמי, עשיתי את מה שאני יודע היה לי זינוק טוב, אבל פחדתי שאולי הייתי בחוץ החלטתי לחזור, הייתי בטוח ביכולות שלי להתאושש ולדעת שאני יכול להתקדם בחזרה למקומות הראשונים וזהו, השאר עשו את העבודה. מדליה ראשונה, אולימפיאדה ראשונה, ומדליה. כן. לא יאמן. בסדר, דברים קורים. הניוזילנדי, הבריטי והצרפתי שמרו אחד על השני, מה עשית בהתחלה? בהתחלה התחלתי לא טוב, הייתי בטוח שאולי אני בחוץ. ו... ואז החלטתי שצריך להתחיל לחשוב ולהתקדם אחד-אחד, וזה מה שעשיתי.